היה פה דיון קודם על המסכות, כן מסכות, לא מסכות, ועכשיו יש גם חברה בישראל שמייצרת כאלה, סיון מדיקל, והמנכ״ל הוא דניאל לב, הוא איתנו, שלום מר לב. בוקר טוב, דניאל. אז אתם מה, הודעתם שאתם נכנסים לייצור מוגבר של מסכות? כן, אנחנו הבנו די מוקדם את המצב. נערכנו הכי טוב שאנחנו יכולים באמצעים שיש לנו, שהיו רחוקים מלהסביע את התיאבון או את הצורך. ובזמן הזה שאני מדבר איתך, יש לנו כשתי מכונות בדרך לארץ לייצור של המסכות שלוש חוות, ועוד מכונה נוספת לייצור של N95, ואני מקווה שהחל מתחילת החודש אנחנו נהיה מסוגלים לייצר בכמויות גדולות. אבל דניאל, רגע, אנחנו שומעים על צוותים רפואיים שנאלצים להחביא מסכות ולהשיג מסכות וכל מיני קומבינות וזה. למה יש מחסור במסכות? למה לא התחלתם לעבוד באינטנסיביות כבר לפני שבוע, שבועיים, שלושה חודש? יש לזה, אתה יודע, תשובה קצרה ותשובה ארוכה. אני אתן לך את התשובה הקצרה, כי אבל אם תרצה, אני אשמח להאריך. התשובה הקצרה היא שרוב העולם קנה מיסים במחירים זולים. ולכן כאשר אני מכרתי בשנה מייצור מקומי 700-800 אלף מסכות. אוקיי. כאשר הצריכה היום היא סדר גודל של מיליונים בשבוע. אז כשכל העולם קונה מיסים, וסין מפסיקה לספק, או כל העולם צורך כמויות בלתי אפשריות, אז אף אחד לא יכול להערך לזה. אגב, סין כרגע אחד. חזרה, שתיים. אני לא יודע, קיבלתי המון המון הודעות ומיילים, כל מיני אנשים שעוסקים בזה, שסין חזרה לייצר כל מיני מסכות, וסין בסופו של דבר גם מתחילה להציף את העולם עם מסכות. אני שואל עוד פעם, איך הגענו למחסור במסכות? למה יש מחסור במסכות בישראל? לא. יש מחסור כמעט בכל דבר אחר. אני חושב שאנחנו, התקשורת עושה את תפקידה, אבל צריך לשים את הדברים פרופורציה. המוצר הזה הוא מוצר נישתי שהיה בשימוש בבתי החולים, בחדרי הניתוח. הכמות הצריכה הממוצעת שלו הייתה כאמור פחות מ-100 אלף יחידות בחודש. Mm-hmm. פתאום אתה מדבר על כמות של מיליונים, אף אחד בעולם לא מסוגל להעריך כמות כזאת. לא מדינה, לא ממשלה, אף אחד. זה אחד. שניים, אכן סין חזרה לייצר, אבל תזכור שמכיוון שמדובר בפנדמיה, ומכיוון שבארצות הברית, ובאיטליה, ובצרפת, ובעוד 196 מדינות בעולם צריכים, אז הפחד הגדול שלנו, אני חושב שמקבל ההחלטות וגם שלנו, הוא שעם כל הכבוד אחד זה לא מספיק, ושניים, התיעדוף לא יהיה דווקא למדינת ישראל, ושלוש, וזה אולי הכי חשוב, נכון להיום הבעיה היא דרכי הספקה. מר לב, שאלה נוספת, כמה מסכות אתה יודע לייצר ביום? 30 אלף מסכות על מכונה, אני אהיה מסוגלים לייצר 60 אלף מסכות על שתי מכונות. 95 הוא יכול. N95 נהיה מסוגלים לייצר כ-30 אלף מסכות ביום, 2 מיליון מסכות בשנה. אוקיי, הבנו. וזה יספיק? בנתונים הקיימים? לא יספיק. בסדר, אתם צריכים איזושהי עזרה, משהו? שאולי תגבירו יותר, אולי אנשים יבואו לעבוד בליין, 24/7. א', אנחנו עובדים כל הזמן ועובדים 27, מה שאנחנו צריכים זה בעיקר שקט כדי לתת לנו לעבוד, ודבר שני זה בעיקר הסתכלות נכונה של המדינה קדימה, כי זה לא משנה כמה מכונות נביא וכמה התחלות. בדיוק. אנחנו צריכים הזמנה. זה פרופסור אידלמן, האיש יודע על מה הוא מדבר. לזכותו של פרופסור אידלמן, יאמר שהוא אחד הראשונים שהגיע אליי למפעל, הבין את הצורך, היה אצלנו בקווי הייצור, לזכותו יאמר עוד הרבה לפני הבחירות. אופה. ויותר מרבים אחרים הוא מבין על מה אנחנו מדברים. אולי שווה להגיד גם איפה נמצא המפעל הזה, אם אני לא טועה. נכון? בשדרות? בשדרות? שני המפעלים שלנו נכון נמצאים בשדרות. אוקיי, אז ברגע שאני אבוא לבקר את המשפחה, אני אקפוץ לבקר גם אתכם. אתה יותר ממוזמן. מר לב. תודה רבה, אדוני, על השיחה הזו. כאמור,